טוב, ערב טוב לכולן, מה שלומכם? 24 שעות עברו עם הרבה אירועים בתוכן, 21 ימי לחימה, 17 שיחות. מה אפשרי שיהיה טוב מזה? שרון ההדר חורי חיה ומדברת מציאות אחרת. פותחת כאן מרחב שקראתי לו הרחבה וחיבור. מצד אחד להרחיב את האור שלנו אל מול האירועים המזוויעים והלא בלתי נתפסים שאנחנו חוות כאן, מצד שני להיות במקום של לחזק את העוצמה, את החוסן שלנו, את המוכנות להרוג, את המוכנות להיות אכזריות יותר, אוקיי? אז אני חושבת שעשינו עבודה טובה ב-17 מפגשים הקודמים, מעדויות שאני מקבלת מכן ובפרטי, וגם פה אני מבינה שזה מרחיב לכן את הלב ויוצר יותר כלילות. מה אפשרי שיהיה טוב מזה? תגלו שכשאנחנו מוכנות להיות תרומה לאחר, התמורה מגיעה מהעולם כולו, אז אתם בשבילי גם כן מרחב מטורף להתרחב אליו. אז ערב טוב לכולן, תודה לכן שאתן כאן. אני מתחילה כרגיל בשאלה, בואו נתמודד עם הקושי שאתם חוות, אם יש איזשהו משהו שאתם רוצות את התמיכה שלי לשחרר את זה, אני רק, יש היום תנאי לעזרה שלי, אוקיי? והתנאי הוא לספר לי מה את ניסית לעשות בעצמך כדי לשחרר את זה, אוקיי? אתם פה קיבלתם ממני 17 שעות, זה כמעט כמו קורס שלי, קורס שלי של חמשת המפתחות, זה חמישה מפגשים של 4 שעות, זה 20 שעות. אתם קיבלתם ממני 17 שעות למי שהקשיבה, עם מלא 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 כלים שאפשר היה ללמוד מהם איך לשחרר את הקושי. ומאחר ואני לא רוצה לפתח בכם תלות בי, וכדי שאני ארגיש שאני באמת מרחב מרחיב, ולא שאתם הופכות אותי לגורו ולמאסטר ולפותר את הבעיות שלכם. אני רוב חיי הייתי פותר את הבעיות של העולם, התפטרתי, אין יותר בעיות במרחב שלי, אני השראה עבורך שגם את יכולה לבחור בזה, אוקיי? אז מי שרוצה לשתף אותי בקושי או בכלילות שהיא חוותה בזכות השימוש בכלים האלה שקיבלתם, עכשיו זה הזמן שלכם, ולשתף אותי מה אתן ניסיתן לעשות כדי לשחרר את זה לבד קודם, בסדר? יש לנו עסק? תעשו ככה אם אתם איתי? אוקיי. פרידיטה, אני רואה שאת רוצה לדבר ראשונה, אז קדימה. שאלה. אני שומעת את הקולות שכאילו העולם לא מאמין לנו, שאנחנו כאילו מאמינים לשקרים. אני אומרת, כשאני שומעת את זה, אני אומרת, נקודת מבט מעניינת. זה אני אומרת לעצמי. מעולה. והשאלה היא, מה עוד אפשרי פה שבאמת העולם ימין לאמת שלנו? רגע, רגע, רגע. קודם כל את מדהימה. הכלי הזה של נקודת מבט מעניינת, זאת רק נקודת מבט מעניינת, להגיד את זה 3 פעמים בתוך הלב שלך ולהתרחב לתוך זה, אוקיי? עכשיו תסתכלי על דעת הקהל העולמית, תיכנסי לאנרגיה, כולנו ביחד, לאנרגיה של דעת הקהל העולמית, אוקיי? לשקרנים, היום ראיתי את ה3 שניות, אני לא רואה טלוויזיה, בא לי בדיוק פתח, אז היה את הקטע הזה לא יודעת מה, באמריקה, בבית הזה שלהם. מלכה, איזושהי מלכה, אמרה שביידן. לא, עם האלה ששמו עם הידיים עם הדם, ופרי, פרי פלסטיניאן קיד, כאילו, עזבי. אוקיי, תיכנסי עכשיו לאנרגיה של השקר, אוקיי? תיכנסי אליה, לאנרגיה של השקר, אוקיי? תהי איתי ביחד, תעצמי את העיניים. זה מה שזה. זה רק מה שזה. זה לא ישתנה. אז מה? אז מה? זה מה שזה. זה רק מה שזה. תהיו איתי ביחד כולכם. זה לא ישתנה. אז מה? זה מה שזה. זה רק מה שזה. זה רק מה שזה. זה לא ישתנה. זה לא ישתנה. אז מה? איך זה מרגיש לך עכשיו?
אז מה? אז מה? אז אוקיי. מה? הגיע הזמן, את יודעת, באנגלית זה יותר קל להסביר את זה, המילה understand, אוקיי? ברגע שאת מנסה להסביר את עצמך, את יורדת under, את עומדת מתחתם. את יורדת מהרמה האנרגטית הרחבה שלך, והיא מצטמצמת לפי נקודות המבט שלהן. אין לזה סיכוי, אי אפשר להסביר. רק מי שמוכן לקבל, יכול לקבל. זאת אומרת, אנשים כאלה שאלה הדעות שלהם לא מוכנים לקבל דעה אחרת. זה לא יעזור לך כמה תנסי להסביר ולהצטדק. עכשיו, מה קורה? הסברה והצטדקות נכנסת לקשת הזאת שלה להוכיח שאני צודקת. אני, כל אחד צודק מנקודת המבט שלו. שכל אחד, מה שקורה עכשיו זה כולם מנסים להוכיח שהוא צודק, שהם צודקים. הוא גוס השיט. להוכיח שאת צודקת, את לא באמת מאמינה שאת צודקת. תסכים, את גם לא צודקת. בואי תגידי איתי, כל מה שהגדר צודק ולא צודק, שלא מאפשר לך לקבל את זה, אוקיי? שאת לא צודקת. ועוד הרבה מעבר לזה, בקלילות, האם את מוכנה להרוס מבלי ליצור מחדש? כן. ותגידי איתי, אני מוכנה. אני אם מוכנה. אם אתם חכמות, תעשו את התהליכים ביחד איתה, אתם משתחררות גם כן. תגידו לי אתם, כמה חשוב לכם בחיים להיות צודקת, והאם שחשוב לכם להיות צודקת, אתם באמת חופשיות? מה יותר חשוב, להיות צודקת או חופשייה? תשאלו אותי, מה חופשייה? חופשייה לבחור אחרת. אז תהיה אחריי, אני מוכנה? אני מוכנה. להיות לא צודקת יותר. להיות לא צודקת יותר. גם גם אם זה יהרוג אותי, אותי, גם זה יהרוג אותם. אני מוכנה להיות צודקת יותר, גם זה יהרוג אותי, גם זה יהרוג אותם. אני מוכנה להיות לא צודקת יותר, גם אם זה יהרוג אותי, גם זה יהרוג אותם. להגביר את זה, אני מוכנה להיות לא צודקת יותר, להגביר את זה ולהרפות. גם אם זה יהרוג אותה וגם אם זה יהרוג אותי. יפה, להרפות. תקחו את האנרגיה שיש לכם עכשיו בגוף, תרחיבו אותה, בלי להגדיר אותה, אל מעבר לגוף שלכם, מעבר לישראל. תכללו את כל הלוחמים המדהימים שלנו בעזה. אז אתם, אני לא צודקת, אבל אני עדיין ארוג אתכם. אז מה? אז אתם צודקת ואתם צודקים ואני עדיין ארוג אתכם. תנו את האנרגיה הזאת ללוחמים שלנו שם, בלי מוסר ובלי ערכים. אנחנו מדברים יידיש והם מדברים ערבית, זה לא עובד ביחד, אוקיי? אני מוכנה להיות לא צודקת יותר, גם אם זה יהרוג אותי, גם אם זה יהרוג אותם, אני מוכנה להיות לא צודקת יותר, גם אם זה יהרוג אותי, גם אם זה יהרוג אותם. לא צודקת יותר, גם זה יהרוג אותם. תנו לרזוננס לשטוף אתכם, להרפיה, להפרות אתכם. נשימה עמוקה. איך זה מרגיש לך עכשיו, כל חבורת ה... מתלהמים, המשקרים, הלא צודקים שיש בעולם. זה רק נקודת מבט מעניינת שלה. שאת יודעת מי את. אמרתי, אנחנו עושים שני דברים. מתחזקות עם החוסן שלנו, שלא צריך להסביר אותו. העוצמה שלנו, הלא מתנצלת, הלא מתפשרת, מוכנות להיות אותה במחיר של להרוג אותם, להיות אכזריות יותר מהם, מוכנות. אני לא אומרת שתיקחו עכשיו שצריך, אבל זאת העוצמה שהחיילים שלנו צריכים לדעת, שאנחנו לא שופטות אותם, ושאנחנו מוכנות לעשות ולהיות הכל כדי לחיות. ולחיות זה אומר להתרחב, לא להצטמצם, אוקיי? אז איך זה מרגיש לכולכם עכשיו, הידיעה הזאת היא שהם ימשיכו לשקר, 99% ימשיכו לשקר. איך זה מרגיש לכם? רק תפתחו את המיוט שאני אוכל לשוחח אתכם. יותר בקלילות ויותר... אני מתה עליך, קטי. יותר בקלילות ויותר כיף. איזה יופי. תודה לך, אהובה. וכל מה שאמרתם עד עכשיו, אני הבנתי שאין לנו יכולת, כמה שאנחנו נסביר את עצמנו, זה לא יעזור. בכל מקום בעולם, בכל ממשלות יש כל כך הרבה פלסטינאים שלא יעזור לנו לא שום קשור, דבר. זה לא קשור, תראי, זה לא קשור שיש הרבה פלסטינאים. שיהיה לצידנו, לזה התכוונתי, שפשוט כל הזמן יהיו נגדנו, לזה התכוונתי. אבל את יודעת למה בבסיס הם נגדנו? כי גם בתוכנו הפעלנו את כוח ההתנגדות.
אוקיי? כן, וזה לא עניין של מי זה התחיל, נכון, ואני לגמרי, אני מסכימה עם זה. וזה לא עניין מאוד. של מי התחיל, אנחנו לא משחק של לא. קקר, כשהילדים שלנו לא. רבים, אנחנו לא אומרים מי התחיל, מה זה משנה מי התחיל? אבל צריך מבוגר אחד אחראי, או בוגר אחד במשחק הזה, שיגיד, די, אני לא משחק את המשחק הזה יותר. ולקבל ולא להתנגד לכל מה שהם אומרים. נכון, ולזכור שמניאק יישאר מניאק. שלום לאביב החתיך, איך יפה לך השיער הארוך הזה. אני אוהבת גברים עם שיער ארוך וקוקו. מהמם אתה. אין לי קוקו. אז אתה מגדל את קוקו. ג'ל. אני יודעת שזה ג'ל, אבל בשבילי תעשה קוקו, או שלא. טוב, אז פרידיטה, איך זה מרגיש עכשיו? אז מה? זה רק סיפור שלהם, לא שלי. Who gives a shit? זה רק סיפור שלהם. ראיתם, אבל תשימו לב איך בתהליך הפשוט הזה, וזה רק אחד מהתהליכים שאני עובדת איתם, יש עוד הרבה, איך בשתי שניות, ברגע שאת משנה את נקודת המבט שלך, המרחב שלך מתרחב אוטומטית, בלי מאמץ, וזה הקסם של שפת השאלה הפתוחה, ואין מה לעשות, על זה צריך להתאמן, אבל לא שווה 20 שניות להתאמן בשביל הרגשה המדהימה הזאת, מאשר ימים שלמים לסבול את הסבל של נקודות המבט של אנשים אחרים. תתאמנו קצת. מה קרה? זה רק ללמוד איך לשאול שאלות. כן, אביבי, אנחנו מדברות כאן על כל אחד יכולה להעלות את הקושי או עם מה היא מתמודדת, אבל הפעם, להבדיל מ-16 השיחות הקודמות, אני לא רוצה לייצר בכם תלות בי, כי אני לא המאסטר שלכם, אני רק המגדלור שמאיר את האור שלכם, אוקיי? אז לא להגיד לי, זה קשה לי, אלא להגיד לי, זה הקושי שאני מתמודד איתו או מתמודדת איתו, ואני ניסיתי להשתמש בכלי הזה או הזה, הצלחתי או לא הצלחתי, אוקיי? כי במשך, זו השיחה ה-17 שלנו, קיבלתם כבר 16 שעות איתי, וואו, אז הגיע הזמן להתחיל להשתמש בכלים האלה לעצמכם. אוקיי, אז מי שיש לו משהו שרוצה או רוצה לעלות פה, עכשיו זה הזמן. תודה לפרידיטה על החשיפות. כן, היה לי משהו עם הבן שלי. מי זאת, יעל? שזה, כן. משהו שאמרתי לו, לא משנה, משהו לא, והוא החליט שהוא הולך ועושה משהו בניגוד למה שאמרתי, בן 17. אוקיי. Okay. ועשיתי את התהליך הזה של נו, את העניין של החוזה הזה, איך קוראים לזה? את ההתנגדות שראיתי אותו מולי ועשיתי את התהליך הזה. אוקיי. וזה אלא לי גם שנייה, את מתכוונת לתהליך התודה כשאת אומרת את התהליך הזה? כן, כאילו על התפקיד מאוד, זה עניין של התפקיד. אוקיי. והוא עשה מה שלא רציתי, אבל אחרי זה הוא כן רשם לי, אני מצטער על איך שדיברתי אלייך, אבל לא יודעת מה זה עשה. את ציפית שאת תעשי, תתחללי בחליל, והוא יעשה, לא. יעשי תהליך, והוא יעשה מה שאת לא. רוצה. אבל לא, תסתכלי, זה דבר זה מקסים. שאלה. תסתכלי, זה דבר מקסים. הוא שלח לך הודעה מתנצלת, זה אופייני לו שהוא שולח הודעות התנצלות? לא תמיד, לא. מה זה לא תמיד? לא. אני לא זוכרת שקיבלתי איזושהי הודעה לא, התנצלות. לא, הוא יכול, הוא... לא, הוא ילד כאילו מאוד, כאילו, לא יודעת אם מכונה, כאילו ילד, אבל לא יודעת, כאילו, עשיתי את התהליך הזה, תעצרי רגע, את זה לא מובן מאליו, כי ברגע שהוא אמר משהו ואת מתנגדת למשהו הזה, כבר כוח ההתנגדות מופעל, והוא חייב להתנגד בחזרה. זאת אומרת, שאם לא היית עושה איזשהו שינוי אנרגטי, הוא לא היה מודה שהוא טועה, כי הוא בדפוס של להוכיח שהוא צודק. אוקיי? זה מכניקה, זה, לא יודע איך להסביר את זה, כן. המכונה הזאת היא נורא פשוטה. אז תעצרי לרגע, תגידי, וואו, זאת אני, מה עוד אפשרי? וואו, זאת אני, מה עוד אפשרי? עדיין לא קיבלת את התוצאה שאת רוצה, שיעשה בדיוק את מה שאת רוצה. כאן תמון הכלב. זאת אומרת, אני לא יודעת אם שיתפתי אתכם את הסיפור הזה, גם לי יש 5 בנות, והבת השנייה שלי כשהייתה בת 17, עכשיו בת 21, והיא לוחמת בלוחמה אווירית בצפון, ממש על הגבול, והיא
הייתה די ונדליסטית, זאת אומרת, בתיכון היא לא הייתה ילדה straight A, מה שנקרא. ובתיכון מור, כאן ברעות, יש להם מנהג שלקראת סוף י"ב, הם עושים איזשהו אקט של ונדליזם, כדי שבית הספר יזכור אותם, אוקיי? ואז היא באה ומספרת לי מה הם הולכים לעשות, שזה גם כן זה שהיא מספרת זה, זה יפה. ואז קרקר גילי, אז אני אומרת לה, אבל גלי, את יודעת ש... את לא כמו כולם, את תעשי משהו כזה, יעיפו אותך מבית ספר, את לקראת סוף כאילו הבגרויות שלך. ואז מה היא אומרת לי? אמא, זאת רק הנקודת מבט המעניינת שלך, השתמשה בכלי נגדי. ועכשיו, שמה השתמשתי בפעם הראשונה בכלי הזה, שעכשיו אני הולכת להגיד לך אותו, על הבנות שלי. לפני זה זה היה על אחרים, בחיים לא השתמשתי בזה, על הבנות שלי. וככה בלב שלי, ברגע שהיא אמרה לי נקודות, רק נקודת המבט המעניינת שלך, לא יכולתי להתווכח איתה, היא צודקת, היא צודקת. אז בלב שלי אמרתי, I allow the stupid to die stupid, אוקיי? Okay? אני מאפשרת לטיפשה למות טיפשה. עכשיו, זה לא שאנחנו אנשים טיפשים, אלא שאנחנו עושים משהו שהוא שיפוטי ומקווץ אותנו, באותו רגע אנחנו טיפשות, זה אחד. דבר שני, כשאומרים, I allow the stupid to die stupid, אני מסירה אחריות. כשאני מסירה אחריות, אוטומטית את גם מסירה את ההתנגדות שלך ממה שהם עושים. עכשיו, אני לא ידעתי את זה, רק אמרתי בלב, I allow the stupid to die stupid, ושחררתי אותה והמשכתי ליומי והיא הלכה לבית הספר. היא חזרה באחד בצהריים, וזאת פעם ראשונה, ילדה בת 17, היום היא כבר בת 21. היא פעם ראשונה, ב-17 שנותיה, היא חוזרת מבית ספר ואומרת לי, אמא, עשיתי את מה שאת אמרת. יש לי ידע, בת הגדולה שמעה את זה, אמרתי, מה, גלי, את עושה מה שאמא אומרת, ממתי? עכשיו, היא לא הייתה יכולה לשנות את עמדתה. אם אני הייתי משאירה את כוח ההתנגדות מולה, מבינה יעל? אז זה רק אומר שתמשיכי להשתמש בכלי הזה. התוצאות לא יאחרו להגיע, ואת יכולה להוסיף, I allow the stupid to die stupid, כי הנטייה שלנו לקחת אחריות על מה שהם עושים, אוקיי? גורמת להם להרגיש שאנחנו לא סומכות עליהם, מתנגדות להם. אז יש דרך אחרת לחיות, תנסי אותה. לא, זה באמת סיפור, כאילו העניין של האחריות. Yeah. כאילו לא לקחת התפקיד הזה. כן. להגיד יותר אחראית עכשיו, זה השלב הבא. היא מוכנה להיות יותר אחראית. לא, תכף נראה מה זה אומר. אריאלה כותבת לנו, שחררתי היום את האיראנים, את החמאס ואת נסראללה בין היתר, מכל התפקידי שבאתי להם במעלה, והמתנות שנתתי להם לתת לי, וזה הרגיש. רגע. נפלא, מה עוד אפשרי? מעולה, כל הכבוד. במקרה של הבן שלך זה לא לקחת אחריות או לתת אחריות, במקרה של הבן שלך זה פונקציה של שליטה. כמו שאמרת, הבן שלי באופן כללי מחונך, כאילו חמשת בנותיי לא, אוקיי? אז חינוך זה שליטה. אני אומרת, באמת, מערכת החינוך זה מערכת של שליטה, ומי אוהב ששולטים בו? מי שמצליח במערכת זה הפוך, זה אלה הקונפורמיסטים, האלה שלא יודעים מי הם. ומי שלא מצליח זה אלה שיצליחו בחיים יותר, כי הם מודעים למי שהם, והם לא מוכנים להיות מי שהם לא הם, אוקיי? אז מה שאם את שואלת אותי איזה תהליכים לעשות עד מחר, זה כל המקומות האלה שאת מרגישה שאם לא תשלטי בו, אם לא תחנכי אותו, אז הוא לא יצליח בחיים. ואני אומרת לך, הפוך על הפוך, הוא נולד, 50% אמא, 50% אבא, את נתת 100% שלך, אבא שלו נתן לו 100% שלו, הוא כבר יותר ממך. תסכימי שהוא יותר ממך, את לא צריכה לחנך אותו. את צריכה רק להיות לו השראה, אוקיי? להיות האמת שלו יותר. בבית שלי, 5 בנות, אין חוקים. חוק אחד בלבד, תואר המילה. אין כללות, אין צרכות, וכשיש, אני ב-killing energy הורגת את זה. כל יתר הדברים... הן יודעות כבר לבד לא לעשות. מילים יכולות להרוג. תודה רבה יעל, קווה שהרחבתי את עולמך. תנסי, מקסימום תצליחי גם. כן, תודה. בכיף. חמוד. כן, קשיים, give it to me baby, מה קשה לכם בחיים? הכל טוב? או שאתם מפחדות ממני? לא, לא מפחדו. לי קשה, שרונה, לי. טוב, בסדר. רגע, יעל הייתה קודם. כן, יעל. יעל.
רציתי להגיד שאני אני מרגישה שמאז שפת השאלה, שומעים אותי? כולם שומעים אותך. אוקיי. אני הפכתי לאוף מוזר, כאילו, אני כאילו בשני, לא אוף מוזר, אבל כאילו אני בשני את רבדים. את אוף מוזר, רגע, תעצרי. אני אוף מוזר, אני אוף מוזר, אבל מה, את יכולה להיות בו כל הטיפשים? אני לא מבינה אותך. לא, אני כאילו, לא, אבל בעצם אני עשיתי איזשהו שינוי, אבל הסביבה היא לא מאוד השתנתה. יעלי. מצפה ממני למשהו אחר. אני מניפולטיבית כזאת. יפה. אוקיי, אני... האם את מוכנה, תחזרי אחריי, להיות הכי לא רציונלית במציאות הלא רציונלית הזאת? אני מוכנה להיות הכי לא רציונלית במציאות הכי לא רציונלית במציאות הלא רציונלית. אז נכון. גם המציאות לא רציונלית. אחי, כולם איתי, אני מוכנה להיות לא רציונלית. במציאות הלא רציונלית שיצרתי. אני מוכנה להיות הכי לא רציונלית במציאות הלא רציונלית שבחרתי. אני מוכנה להיות הכי לא רציונלית הלא רציונלית שבחרתי. איך זה נותן לך להרגיש עכשיו? כמו כולם, לא רציונלית, כאילו לא... בדרך שלך. כן, בדרך שלי. כאילו אני אומרת, לא נעים להגיד מורכב, אבל כל אחד בא לי מכיוון אחר, זאת אומרת, המון המון תפקידים אני פוגשת, של אנשים במציאות שלי. יאלי, את הסיפורים שלך. שחט אותם, כן. תקשיבי. אני אתן לך את האור בקצה המנהרה, ואני אזכיר לך, שאם עדיין את חווה איזשהו קושי מול האנשים האלה, זה רק הקושי שלך לקבל שהם לא איתך, אוקיי? יובל. אז לשחרר את זה, בסדר? האור בקצה המנהרה מגיע מהחוקיות הפיזיקלית שכבר הוכחה במדע. אז הגיע הזמן להפסיק להתבקח עם זה, בסדר? זה נקרא חוק השוואת לחצים, אוקיי? לא הלחץ הגדול, אלא הלחץ האינטנסיבי הוא זה שמושך אליו, אוקיי? מכירה את הרעיון של שקע ורמה. זאת אומרת, שנניח את מתחילה לפתח את האינטנסיביות של שפת השאלה בחייך, אוקיי? אבל את בן אדם אחד שרק התחיל בזה לפני כמה חודשים, למרות שעשית שינויים מטורפים מהאישה הפתטית והדאגנית שהיית, תראי איזה מדהימה את עכשיו, אוקיי? עכשיו, את... תראי את פרידה צוחקת עליי, פרידה. היא יודעת האמת. כן. אני לא משקרת, נכון? לא אמרתי איזשהו משהו שהוא שקר, אוקיי? אז את, בואי תסתכלי, נגיד את היד שמאל שלי, ואת רוטטת כבר בוויברציה, באינטנסיביות, ביחס אל עצמך, באינטנסיביות גדולה יותר, אוקיי? הסביבה מורכבת מהרבה פרטים, לא רק בן אדם אחד, והאינטנסיביות שלהם שם הייתה איתך במשך עשרות שנים. זאת אומרת שכרגע, אם את לא תרחיבי את... המרחב של, ששפת השאלה מאפשרת לך, הם ימשכו אותך אלייך. עכשיו, מה שקורה, אני לא יכולה להגיד לך מתי זה קורה, זה יש שרלטנות להגיד לך, תעשי א', ב', ג', ד', זה יקרה עכשיו. אי אפשר, אוקיי? מתי שקורית נקודת ההיפוך, באיזשהו שלב, את תרגישי שהלחץ שלך, שהם פתאום מתחילים לדבר את שפתך. אבל אם את תצפי שזה יקרה, את בהתנגדות למקצב שלהם. אוקיי? ואז תשתמשי, אוקיי, הם לא מבינים אותי, just for me, just for fun, never tell anyone, אני מתה על המשפט הזה, רק בשבילי, רק בשביל הכיף, לא לספר לאף אחד. ככה אני מרגישה כרגע, שאני כאילו עם עצמי, אוקיי, אז היא אמרה לי, סתם לדוגמה, איזה מישהי שחוותה בכפר עזה משהו מאוד קשה, והיא באה לחדר מורים והיא אומרת, וואו, איזה אופוריה הייתה לזאת שחזרה, כן? שזה לא היה פרופורציונלי, וזה לא טוב לתודעה שלנו, האופוריה הזאת. עכשיו, אני אמרתי לה, כאילו, אפילו רגעית... אופוריה. כן, אבל כאילו, אני אוקיי, או כל מיני כאלה, כל מיני דברים שקורים, ואני אומרת, אני אפילו אומרת, אני, סליחה, אני אומרת בסוגריים את מה שאת אומרת, אני לא באמת מתנצלת, את צודקת, ודברים קורים, כאילו, אני מפרקת את כל הזה, אני יושבת בחברה ערבית, וזה לא פשוט, לפעמים, כאילו, זה, אבל אני משחררת אותה מהתפקידים שלי להיות צודקת ולא להיות הורגת, כי הם מסתכלים עליי כעל תוקפנית, וכאילו... זה מה שצריך. כן, אני עכשיו בפזה שלי.
אז עכשיו, קחי את המולה מוזר, ובעצם אם תשימי לב מה שקיבלתי הברקה בשבילך, בתוך המולה מוזר יש את המילה זר, זאת אומרת, כל מה שהם אומרים לך, את זרה לי עכשיו, אני לא מכירה אותך, זה בא מפחד. אז תלו, תפי להם את הראש מותק, זה אני עדיין אני, אוקיי? השפה שלי השתנתה, את רוצה גם כזאת כלילות? בואי אני אתן לך אותה, אוקיי? זה שיפוט שמגיע רק בגלל שהם מרגישים שאת פתאום זרה להם, כי את כבר לא רוטטת בתדר שלהם. אז מה? כן, ואני לא נכנסת לכל העצבויות האלה, ולכל ה... יפה. בואו נדבר על זה בצורה כזאת, בואו כן ניקח הפוגה ו... יפה, ובואו... לא נשאל מה שלומך, אבל כאילו, איפה את, ולראות את הדברים ככה שכאילו... בואו נפסיק להתנצל על זה שאנחנו בחרנו לחיות. אוקיי, ואני אגיד לך עוד משהו, הרי בתוך עולם הבקשות הלא מודעות שלנו, היו לנו המון בקשות למות. אנחנו לא יכולים לדעת מתי זה יגיע אלינו, מתי נקודת ההיפוך תקרה וזה ימית אותנו, הבקשות שלנו. אז אם אנחנו רוצים באמת להקדים תרופה למכה, זה כל הזמן להרחיב ולהרחיב ולהרחיב את הבחירה לחיות. אוקיי? אז את עכשיו החיסון למציאות הממיתה הזאת. תסתכלי על זה שיש לך עכשיו, לא אוהבת להשתמש במילה תפקיד או שליחות, אבל יש לך יכולת. יש לך איכות שהרבה אנשים לא יודעים שהיא קיימת בתוכם, ואת יודעת. וברגע שאת מתרחבת, את מרחיבה אוטומטית 1,000 אנשים איתך. 1,000! וסביב זה יש עוד 350,000 שמחוברים אלייך. מה אפשר שיהיה טוב מזה? אוקיי? מעולה, תודה רבה. כן, אורפז. מה קשה? אין אורפז. יש עוד מישהי לפני שאנחנו נעבור? כן, אורפז. אני רציתי. כן, תמי. אני תמי. אמרת אורפז, תחליטי. כן, אבל עד שעלית, אז עוד שתי שניות. טוב, אז לא משנה, לא נורא. כן, תמי. טוב, אז הקושי שלי, ניסיתי אתמול, פשוט אני מתעוררת כל יום בחמש בבוקר, ניסיתי לשכנע את התת מודע שלי, לא להעיר אותי, כי אני לא צריכה לקום בחמש בבוקר. יש לי שאלה אלייך. אחד מהכלים שקיבלת במשך ה-16 יום האלה היה ניסיתי לשכנע? זה אחד מהכלים שלמדת אצלי? לא. אז אל תחרטטי. לא הייתי ב-16 מפגשים לצערי, אבל אני אראה אותם בזה. אני צופה במפגשים שהיית, האם... דיברתי על לנסות לשכנע את הגוף או את המיינד שלנו במשהו? לא. ברור שלא. אז לא באמת השתמשת בכלי, אוקיי? אז קודם כל להבין שמה אם הכל בסדר איתך, גם כשאת קמה בחמש בבוקר. אוקיי? בסדר איתך. ובמקום לבוא למקום, אני צריכה לשכנע את הגוף שלי, אוקיי? כי זה שליטה בגוף שלך. להיות שאלה, לדבר עם הגוף שלך. גוף יקר והאוף שלי, אמת. אתה מבקש עוד שעות שינה? או האם ישנת מספיק? קיבלנו לעבוד ביחד, את והגוף שלך. אמת, האם קיבלנו כבר מספיק שעות שינה? אני יכולה להגיד לך שמאז המלחמה אני לא עוברת את ה-4-5 שעות שינה ללילה. סיבה הגיונית, אני לא עובדת כל יום, אני לא צריכה לקום כל יום ב-8, הבנות שלי לומדות בזום, רוב היום, הן לא צריכות שאני אקום להכין להם קריחים, כאילו אין סיבה אמיתית למה אני לא יכולה לישון 10 שעות בלילה. לא קורה. אני קמה באחת, הולכת לישון באחת, לא קורה. עכשיו, האם אני עייפה? תסתכלי עליי. לא, את לא נראית. למה אני לא עייפה? כי אני לא שופטת את עצמי על זה, זה כרגע מה שהגוף שלי צריך, וכשהוא יצטרך יותר, הוא ייקח יותר. וכשאת שופטת את עצמך על זה שאת קמה בשעה 5 בבוקר ואת מנסה לשכנע את הגוף שלך להמשיך לישון, את מייצרת קרב של התנגדות מול הגוף שלך. וכשאת בהתנגדות, אז הגוף שלך חייב להתנגד בחזרה. אז בואי, תעצמי את העיניים. לא, רציתי עוד משהו, רגע, לפני זה חכי, זה יותר חשוב. זה היה הנקודה ש... יש לי בת 25, היא בניו יורק גרה עכשיו, התחתנה לפני כמה חודשים, ויש לה בעיה שהיא לא יכולה לצאת ללימודים, כי היא חזרה בתשובה ועם כיסוי ראש. עכשיו היא, כמובן זה חלק מהחרדות שלה, לצאת החוצה בגלל שמה שקורה שם, ואנחנו מראים בתקשורת, כמובן מראים, ואז כמובן כולם בחרדות, שמה קורה ואנחנו גם רואים. אז
אני מנסה לחשוב על איזה פתרון יצירתי לעזור לה, כאילו אמרתי או להוריד את הכיסוי ראש, מה שהיא לא תסכים כי זה בהתאם לאמונה שלה, או אולי תקשירי את זה כמו חיג'אב, ואז את יודעת, כאילו... לא יקשי שמו. טוב, תמי, אני רוצה... לא, תקשיבי, אני מנסה באמת להכיר... רגע, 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 תעצרי, את פה במרחב שמדבר שפה אחרת, אז אני לא אוהבת... אוקיי, אוקיי. אז קודם כל, באמת, אני חושבת שאם תקשיבי, יש לך 16 שעות, רק שתביני, אני לוקחת 500 שקל לשעה, יש כאן 16 שעות בחינם שאת מקבלת, פשוט תקשיבי לזה, אוקיי? כשאת מחפשת פתרון יצירתי לבעיה, את רק מעצימה את הבעיה. העולם שלנו הוא לא על בעיות שאנחנו צריכות לפתור, אלא על אפשרויות שלא ראינו כשקראנו והגדרנו את זה כבעיה. כל מה שמגדירים אותו כבעיה, הפוקוס שלנו הולך לשם ומגדיל את הבעיה. אז את לא באמת עוזרת לבת שלך עכשיו. אוקיי? וכשאת מספרת, כן, אז כולנו בחרדות, כולנו בפחדים, את בעצם... לא, כולנו רואים את הסרטונים, אמרתי. אז מה, אני רואה את הסרטונים ואני לא מפחדת. אוקיי? אז מה שאני אומרת זה התגובה שלך. ברגע שאת רואה את הסרטונים האלה, את קונה את נקודת המבט של המפגעים והאלה שהורסים אותנו. שבאים ובעצם אומרים, אין לך זכות קיום, ואז אומרת, אני מפחדת שהם צודקים. התודעה שלך צריכה להיות ממקום של, מה פתאום שאני צריכה להתנצל על זה שזאת האמונה שלי וזה הדרך שבה אני חיה? זה מה שאת צריכה לשדר לבת שלך, אוקיי? עכשיו, אני לא אתן לך פה פתרונות, המרחב כאן הוא מרחב של להיות שאלה, מה זה ייצור? תשאלי את הבת שלך, אוקיי? קודם כל, יש שיחה, כמה שיחות שדיברתי על הנושא של פחד שהוא לא אמת, שבעצם אנחנו לא מוכנות להתרגש מהחיים. תלמדי אותה את השאלה, האם יש לי כאן סכנה קיומית, אם אני אצא עם המטפחת עכשיו ללימודים שלי. מקבלת את המודעות של כן, אל תצאי, תעשי משהו אחר, ומקבלת את המודעות של לא, תצאי ותחיי ותתרגשי מהחיים, אוקיי? או תשאלי, אוקיי, איזה אנרגיה, מה אני צריכה להיות כדי לקבל יותר כלילות עם המצב? עכשיו, מי שלא מדבר את שפת השאלה, אני לא יכולה לעזור לו, מבינה את הקטע? לכן היחידה שאני אעזור היא לך כאן, אוקיי? ואני אעזור לך כי, א', כי ביקשת, ב', כי המענה שאני אתן לך טוב לך גם לסו-קול מה שהגדרת בעיית השינה, וגם סו-קול ידבר על הבעיה הזאת שיש לבת שלך. אז דבר ראשון, זאת לא בעיה. לא זה שאת קמה בחמש בבוקר, ולא זה שהילדה שלך מפחדת לצאת ללימודים שלה בניו יורק. זה לא בעיה. תגידי, זאת לא בעיה. זאת לא בעיה. זה לא בעיה. הייתי באנרגיה של איך שאני מדברת. זה לא בעיה. זה לא בעיה. זה רק מה שזה. זה רק מה שזה. זה רק מה שזה. זה רק מה שזה. זה לא ישתנה. זה לא ישתנה. אז מה? אז מה? אוקיי, תסתכלי על מה שחווית עם הבת שלך, ומה שאת חובה בחמש בבוקר, ותגידי, זה ככה, ממש ככה, זה רק מה שזה? זה רק מה שזה. זה רק מה שזה. זה רק מה שזה. זה לא ישתנה. לא ישתנה. זה לא ישתנה. זה לא ישתנה. אז מה? אז מה? ועכשיו קחי נשימה עמוקה, ותסתכלי על שני הנושאים האלה, איך זה מרגיש לך עכשיו, ברגע זה. אמת. יותר קל, פחות קל, או אותו דבר? יותר קל. כלומר, עכשיו, כשכבר אין לנו את ההתנגדות ואת הלחץ מהצד שלך, אוקיי? את עושה עבודה, זה משחק בעיניי, זה לא עבודה, אבל עם הבת שלך, עם התודה, תודה, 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 סליחה, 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 אני מתנצלת, please forgive me, מעכשיו אני בוחרת לשחרר אותך מכל התפקידים שנתתי לך, מכל המתנות שנתתי לך לתת לי, משוחררת, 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 כל פעם, ב-24 שעות הקרובות, שהשם שלה עולה בך, זה מה שאת עושה בלב שלך, יש? אוקיי. לוקח בדיוק 30 שניות. תודה, סליחה, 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 אני מתנצלת, אני משחררת אותך מכל התפקידים שנתתי לך, משוחררת, משוחררת, משוחררת. אם את רוצה לדייק קצת, כי יש כאן, לכל מילה כאן יש כוח של ריפוי, את אומרת,
אני מתנצלת, או, ומוסיפה לזה באנגלית, please forgive me, יש לזה תדר אחר. מעכשיו אני בוחרת, הבחירה שלך היא המשמעותית כאן, לשחרר אותך מכל התפקידים שנתתי לך, ומכל המתנות שאני נתתי לך לתת לי. משוחררת, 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 מקודשת, מקודשת, מקודשת. בסדר? את עושה את זה, ואת כבר עכשיו שעשינו את זה, תחשבי עכשיו על הבת שלך, איך זה מרגיש לך? יותר קל, פחות קל, או אותו דבר? כל תשובה טובה. יותר קל. יפה. אז רק תודי שהשינוי כבר כאן. ועכשיו, אם הבת שלך מתקשרת בשעת חרדה או פחד, את שואלת, אמת? את בסכנה קיומית כרגע? היא לא תבין בכלל, ומיד תגיד לך, לא. זה קופץ, אוקיי? אוקיי, זה לא משנה. בסדר? אם זאת, וכשהיא עונה לך לא, אז את אומרת לה, עכשיו, מה ירחיב לך את הלב? השפה הזאת מאוד ברורה גם לאנשים שלא מבינים אותה. מה ייצור עבורך יותר? מה מרחיב לך את הלב? מה את יכולה להוסיף עכשיו לחיים שלך, שיהיה לך יותר קל? ולזרום אותה. בעצמך אומרת, את יועצת, זוגית, אישית, תשתמשי בכלים שלך. אל תסיקי מסקנות, כי ברגע שאת מסיקה מסקנות ומנסה לפתור את הבעיות שלה, את לוקחת אחריות על עצמך, את משדרת לה שאת לא סומכת עליה, את עוד יותר גרוע, את משדרת לה שאת מאמינה שהפחד שלה הוא אמיתי. והפחד היחידי שיש זה הפחד מהפחד. אוקיי? תרגלי את זה. לא אני מנסה לשכנע, או אני מנסה למצוא פתרון יצירתי. אין בעולם שלנו, של שפת השאלה, צורך בפתרונות. כי שאנחנו עדיין צריכות פתרונות, המוח הליניארי, ההישרדותי, עדיין שולט בנו. אז שימי לב שכשאת מחפשת פתרון, או שאת מנסה לשכנע, את לא שאלה. ואז את תקועה בלופ של הטיפשות הזאת, שלא נגמר. אין סוף, התנגדות, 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 התנגדות. ואת מימית מתווכחת, היא מצפת. לא נמאס לך כל האנשים האלה בראש. די. Enough is enough. הכי נשימה עמוקה, יותר קל לך, פחות קל לך, אותו דבר. כל תשיבה טובה. תמי, מה שלומך? יותר קל, כן. את מוכנה להגיד, וואו, זאת אני, מה עוד אפשרי? וואו, זאת אני, מה עוד אפשרי? יופי. אורפז, תודה על החשיפות. תודה. תודה, תודה לך. האם הקושי שלך הוא עדיין כל כך קשה? או שמשהו כבר השתנה, אמת? לא, אני פשוט, אולי אני כאילו רוצה להגיד שאני לא מקבלת את המודעות, אז בעצם אולי אני מתנגדת לקבל את המודעות. לא, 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 לא. את עדיין, כשאת שואלת שאלה, את מצפה לתשובה. כשאני שואלת שאלה פתוחה, את המודעות, אני משחררת אותה. זה השלב שאני כבר הרבה זמן אומרת לך, שאת עדיין עובדת בדפוס, שאלתי שאלה, אני צריכה לקבל תשובה. ואם אני לא מקבלת תשובה... כואב לי כל הגוף, כל המגיעה המגיע לה. מפריטים בגוף, כואבים לי, הכל כואב. מגיע לך. אז בואו אני אשתף אותך, מה קורה לי היום. בסדר? מהבוקר אני מרגישה, החוויה שלי בגוף, שאני כמו, את מכירה את זה שאת עומדת כמו איזה חומה ענקית, לא יודעת, אני אנסה לתאר, אוקיי? איזושהי חומה ענקית, אני כמו מרחב מאוד מאוד גדול של אור, ואני רואה את הגל השחור מהבוקר, כמו שדים כאלה, באים כאילו מול, מול העוצמה שאני בוחרת להיות, תוך כדי הדבר הזה אני מרגישה רטטים של כאב, והתחילה לי מיגרנה מהבוקר, מה שלא היה כבר ים בזמן, שנים, אוקיי? אז קודם כל, אני מודעת לזה שאנחנו ברמת רגישות כל כך גבוהה, אוקיי? שאנחנו קולטות כאבים, מכאובים והתנגדויות, גם של כל הסביבה שלנו. דבר שני, בגלל שאנחנו ברמת רגישות כל כך גבוהה, את ואני, כי את מחוברת למרחב שלי, אנחנו מקבלות מסרים כאלה, כאילו, עוד לפני שדברים קורים, אוקיי? את האנרגיה שמגיעה לכאן. בגמרי מרגישה אותי. עכשיו, אם תאמיני שכואב לך, אם אני אאמין שיש לי מיגרנה, אוקיי? ויש לי סימפטומים של זה כרגע, ואת לא מרגישה כלום כשאני מדברת איתך, אוקיי?
ותאמיני לי שכשהייתי במצבים כאלה של מה שיש לי עכשיו בראש, לא הייתי יכולה לדבר, אוקיי? תאמיני לי, אני כנה איתך, בסדר? אני לא, זה מה שזה. זה לא שייך לי. אני כל היום בהתרחבות, התרחבות, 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 לשלוח חזרה לשולח. ולהגיד לך שאני מיומנת בזה, ואני עושה את זה מ-5 בבוקר, להגיד לך שעכשיו השעה כמעט 9 בערב והכאב נעלם? לא. אבל אין לי ציפייה שהוא ייעלם. אני יודעת שהכאב שלי הוא סך הכל הרגל של התת מודע שלי. זאת אומרת, מה אני מבינה מזה? מה אני קולטת? שהתת מודע שלי, הוויברציה הזאת שאני עכשיו מרגישה מבחוץ, התת מודע שלי מכיר אותה, אוקיי? הוא מכיר אותה מהעבר שלי. עכשיו, מניסיון עבר שלי עם המיגרנות שניסיתי לעבוד איתם לאורך שנים, הבנתי, ממש ראיתי כל מיני דימויים שלי בקרב, בקרבות, גנרלי, כאילו אני יודעת, המיגרנה מתעוררת כשיש תודעה של מלחמה מאוד מאוד קשה, אוקיי? אז אני כבר מכירה את הסיפור הזה, ואני מבינה שאם הוא יתעורר בי שוב, אחרי כל כך הרבה שנים, א', אני לא שופטת את עצמי שזה לא ישתחרר, ואני מוכנה לקבל את הכאב הזה. אני לא בהתנגדות, אוקיי? כל כאב הוא סך הכל התנגדות לכאוב. שאלתי היום, מהבוקר שקמתי, את לא צריכה לשאול, את צריכה להצהיר לגוף שלך. אני מוכנה לכאוב יותר, גם אם זה יהרוג אותי, גם אם זה יהרוג אותם, זה מה שאני עושה מהבוקר. אני כבר מכירה על מה זה יושב, בסדר? שאלתי, לא קיבלתי מודעויות אחרות, בסדר? זה אותם דברים שכבר עבדתי להם ממזמן. אבל אם זה חוזר עכשיו, זה רק הרגל, זה לא אמת, זה לא באמת כאב אמיתי. אני יודעת שקשה לכם לקבל את זה, אבל אומרת לכם מישהו ש-45 שנה הייתה בכאב מטורף בתוך הגוף הזה. לא הצלחתי לישון צהריים, כואב לי בברכיים. אז אל תשני צהריים, אולי את לא צריכה לישון צהריים. האם שאלת לפני שעת הצהריים, אמת גוף יקר ואהוב שלי, מה אני יכולה להוסיף עכשיו כדי שיהיה לנו יותר כלילות עם ההתנגדות הזאת? זה מה שאני עושה מהבוקר. אז קיבלתי לאכול שוקולד שאני לא אוכלת כבר שנים. קיבלתי לעשות מקלחת ארוכה, עשיתי מקלחת ארוכה, למרות שכבר התקלחתי בבוקר, עשיתי 2 מקלחות, כל הצבע ירד לי. עשיתי כל מה שהגוף ביקש, כדי לקבל יותר כלילות עם המצב הזה. בלי לצפות שהכאב ייעלם. ואת עדיין מצפה שהכאב ייעלם. זה ההבדל. כן, כן. אוקיי? אנחנו... אני עסוקה בו, הוא כואב לי. יפה, עכשיו תראי. את אנושית, את כלואה בגוף אנושי, אבל את צריכה לזכור שאת הוויה אינסופית. עכשיו מי שיודע מה זה מיגרנות קשות, מיגרנות קשות אי אפשר. הנה היום רציתי לכתוב את החובר שלי, זה מה שהתכנתי כי גמרתי את כל יתר הפרויקטים שלי, להקריא את הספרים שלי, 4 ספרים הקראתי ב4-5 ימים, כאילו זה מטורף, אוקיי? סיימתי את כל זה, אמרתי הנה עכשיו אני מתפנה ומפנה לי את הזמן רגע יש פה רעש. אני מפנה לי את הזמן ליצירה החדשה שלי. זין, תוכניות שלי הן א', והגוף שלי מבקש משהו אחר. אז לא עשיתי כלום היום, באמת, כלום. רק עסקתי בלהתרחב, לקבל כאב גדול יותר, ולהתרחב אליו. ומתי שהכאב יעזוב, הוא יעזוב. ואם הוא לא יעזוב, אז זה מה שזה. זה מה שזה, זה רק מה שזה. זה לא ישתנה. אז מה? ככה אני כל היום, ואני הרבה יותר טוב ממה שהייתי בבוקר, אבל זה עדיין לא נעלה. זה מה שזה. אז בואו ביחד, נעזור לאורפז. תודה, שרונה. באהבה. אין פתרונות, את מבינה? כאילו, כי אין כאן בעיה לפתור. אין פתרונות. אני מבינה מאוד. אוקיי? אני גם שואלת שאלות, מה אני לא מוכנה לקבל, מה אני גם כן, מודה אבל לגוף. אבל את מרשה לי להיות כנה איתך? כן. נכון? את שואלת שאלה מתוך כוונת קבלת תשובה, ואת לא באמת מוכנה לקבל את התשובה, כי כואב לך, וזה הגיוני, כי כואב מחבס אותך. מאוד קשה לעשות תהליכים כשאת בתוך האינטנסיביות של הכאב, זה קשה, ולכן להטמיע את ההרגלים האלה שוב ושוב ושוב, הם אלה שבעצם לאורך זמן עוזרים לנו להתמודד עם הכאבים האלה. אז קודם כל תסתכלי על עצמך ביחס למה שהיית אי פעם בעבר.
עכשיו, אנחנו יודעים שלא הקשבת יותר מדי לגוף שלך, את גמרת את הגוף שלך באיירון מן, את חושבת שזהו, אני עכשיו ביקשתי מסליחה מהגוף שלי הזה, אז עכשיו יהיה, הכל יהיה בסדר? זה לוקח לו זמן, אנחנו גם, אמרתי לך, יש את הבדיחה הזאת ש... עד גיל 50 את יכולה לאכול מה שבא לך והגוף יסתדר עם זה. אחרי גיל 50 תאכלי מה שבא לך והגוף אומר לך תסתדרי עם זה את, אוקיי? יש איזשהו גיל מסוים, אין מה לעשות, גם אם נפרק את כל נקודות המבט על הגיל, שלוקח יותר זמן לגוף שלנו לפרק את השטויות שאנחנו יוצרות פה. אין, אני ממש לוקח לו זמן הרבה. אז אין הרבה ואין מעט, כי אין זמן, יש רק את הרגע הזה. אז תפרקי את הנקודות מבט שלך, על מה זה זמן. אז כל מה שהגדרתם כאב כאמיתי, וכדרך לא להתנגד בעצם לרגישות של המידע שמגיע אלייך, כי בעצם מה זה אומר? אני אתאר לכם את המכניזם של הכאב, מי שלומדת את חמשת המפתחות, אז זה מוטמע בה. ברגע שיש איזשהו מידע, כי הגוף שלנו הוא... ויברציה בתנועה, כמו משדר כזה, מקבל מידע ופולט מידע ומגביר מידע, מגיע מידע לגוף, התת מודע התחמן שלנו מזהה את המידע, מתנגד לקבל אותו, כי הוא רואה בו איום, ההתנגדות לקבל את המידע, אוקיי? גורמת למידע להתנגד בחזרה, ואז נוצר הכאב. עכשיו, ככל שתשימי את הפוקוס על הכאב, הכאב רק הולך וגדל. פשוט, זה רק... הרגל ומכניקה של הכאב, המכניזם של הכאב. אז איך אנחנו מתגברות על זה, איך אנחנו יוצרות מעבר לזה, מעבר לכל הכאבים שלנו, אנחנו חייבות להסכים מצד אחד לקבל את הכאב, מצד שני לקבל את המידע שהתנגענו לקבל. עכשיו, אם רמת הסטרס והכאב היא נורא גבוהה, אי אפשר, איזה מידע את יכולה לקבל כבר, את כל כך מצומצמת, אז פשוט להתרחב. וכשיש קצת רגיעה בכאבים, אז את יכולה להתחיל להפעיל את המרחב של השאלה. איזה מידע, להיכנס לאנרגיה של המקום הכואב ולשאול איזה מידע התנגדתי לקבל פה. את קולטת את המידע ואז את מפרקת אותו, כל מה שהגדרתי את זה, שלא מאפשר לי לקבל את זה, אני מוכנה להרוס מבלי ליצור מחדש, ואז את אומרת, אני מוכנה להיות המידע הזה יותר, גם אם זה ירוג אותי, גם אם זה ירוג אותה. אוקיי? וקודם כל תחוסי על עצמך. זה שאת שואלת שאלות זה כבר יותר טוב מלהתייחס את זה כאל מסקנה. אוקיי? אז כל מה שהגדרת כאב שמגדיר אותך כאחת שלא יכולה לרפא את עצמה, ובעצם זה ההגדרה הזאת, את הורגת את עצמך, כוח ההרג והריפוי הוא אותו אחד. אוקיי? כל זה ואת כל מה שזה מעלה, אם את מוכנה עכשיו להרוס בלי ליצור מחדש. כן. באמת. תודה. עכשיו, יש לי אבל דיסוננס בפנים, כי אני יודעת שאני יכולה לרפא את הגוף שלי, יש לי ידיעה מאוד חזקה שאני יכולה לרפא את הגוף שלי, וכאילו לא, משהו לא קורה אולי בקצב שלי, ושם אני נופלת כנראה. כאילו זה לא הקצב שאני, אני לא יכולה להכתיב את הקצב של הריפוי. את לא יכולה להכתיב את קצב הריפוי. לגמרי. כשאת מכתיבה את קצב הריפוי, זה אומר שיש לך ציפיות. שליטה גם. ושליטה. נכון, אוקיי? אני מודעת לזה. אז גמרנו, תסכימי לכאוב. וכל רגע, אני כל היום הזה, יודעת מה אני עושה כל היום הזה? כל היום הזה אני שואלת גוף יקר ואהוב שלי, מה אני יכולה להוסיף כדי שיהיה לי יותר כלילות עם זה? איזה פעולה אני יכולה להוסיף שתענג אותנו יותר? כשאת תשימי את הפוקוס על עונג, הסבל יתמוסס מאליו. אז עשיתי את זה בבוקר, ואז הייתי בים, והלכתי, ואז הוא אמר להיכנס לשחות. עכשיו, אני בלי בגד ים, שרונה, נכנסתי עם תחתונים וחזייה, את מאמינה לי? כן, איזה יופי. תפינתי חצי שעה, מה זה נהניתי? כל היום, זה מה שאני עושה, כל היום אני מוסיפה פעולות מענגות, שמה את הדגש על עונג, אוקיי? וכשעולה שוב מפלס הכאב, אני מתרחבת אליו ומוסיפה עוד פעולה מענגת. הרעיון בפעולות מענגות זה לאמן את שריר העונג. מה זה אומר כשאת סובלת מכאב? זה סימן של שריר הסבל הוא יותר חזק ואינטנסיבי מאשר שריר העונג שלך. זה הכל. ושריר הסבל הוא רק הרגל, זה רק הרגל. לתת מודע שלך קל לייצר את הכאבים האלה, כי הוא רגיל לזה. את תסבלי את האמא של הכאב. אז אני חושבת שקיבלת פה מספיק כלים. עכשיו כן, בוא נעשה את זה תודה. ביחד. אני מוכנה. אני מוכנה. לכאוב יותר. לכאוב יותר.
גם אם זה יהרוג אותי, גם אם זה יהרוג אותם. אני מוכנה לכאוב יותר, גם אם זה יהרוג אותי, גם אם זה יהרוג אותם. אני מוכנה לכאוב יותר, גם אם זה יהרוג אותי, גם אם זה יהרוג אותם. אני מוכנה לכאוב יותר, גם אם זה יהרוג אותי, גם אם זה יהרוג אותם. מוכנה לכאוב יותר, גם אם זה יהרוג אותי, גם אם זה יהרוג אותם. וכל ציפייה שיש לך, שהתהליכים האלה ירפאו אותך, האם את מוכנה לרוס וליצור מחדש? כן. תודה. הנה נשימה, תודה. אמת, יותר קל לך, פחות קל לך, אותו דבר. יותר מורחב, אני ממש התרחבתי, לגמרי. גם אני מרגישה עכשיו את הבום בום בום. כן. זה ongoing process, ואין סוף לתהליך הזה. תהליך ההתרחבות, הוא אינסופי, והציפייה שלך לסוף של הדבר הזה, היא זו שתוקעת את זה בפנים, ולא מאפשרת לזה להשתחרר. אז אריאלה כן, או אלף כותבת לי, הייתי בטוחה שתגידי שהקול השחור של השדים מתנפץ, כמו על שובר גלים לרגלי המגדלור שאת. זה מה שראיתי בדמיוני. אז אלף כן, ראיתי את העוצמה הזאת מתנפצת, אבל היא עוד לא, כאילו זה עוד לא, כאילו ההתנפצות הייתה, ואז היה עוד גל מאוד מאוד חזק, והבנתי שהולך להיות פחות קל, והבנתי עוד יותר שאני צריכה להיות חומה של אור גדולה יותר. בסדר? קלטתי את זה. אז זה מה שזה. המציאות הזאת היא שיצרנו היא לא שפויה, היא לא רציונלית, שילדים בני 19 הולכים להגן על ההורים שלהם ומתים, זה לא, אין בזה שום היגיון, אי אפשר להבין את זה. אנחנו רק צריכים להסכים לקבל את זה, ולהסכים להיות יותר אכזריים מהם, להסכים להרוג אותם בכל מחיר. וזה הסמיכה של העורף, זאת העוצמה של העורף. רגע, הבוקר הרגשתי כאב גרון, ושמעתי את מה שאת עשית בתרגיל אתמול, ועשיתי את זה והצלחתי. שפת השאלה מאפשרת דיאלוג עם כל מה שקורה, וברגע שיש דיאלוג, דברים משתנים, אוקיי? כל הכבוד. טוב, אז אני רוצה לתת לכם את השנייקל שלי להיום, גם אני הייתי עם הבן הצעיר שלי בים, הים היה שקט, כמו פלטה מקסים, ואכלנו שם צהריים. מקסים, מעולה. למה שלא נהיה חומת אור כולנו ביחד? את כבר חומת אור כולנו ביחד, בעצם זה שאת מגיעה לכאן כל ערב בשמונה אחרת. זה לא למה לא, זה בדיוק מה שזה, רק זה אומר שצריך להרחיב את זה, זה הכל. וזה כבר קשור בכם, אני בחרתי בזה. מה אתם בוחרות? האם אתם מוכנות להרחיב את העוצמה שלכם? ולא להאמין לשטויות שיש מסביב. וגם לא לשטויות שהגוף שלכם מייצר. אוקיי? אז השנייקל שלי להיום זה, אני כל הזמן קוראת פוסטים. זה ערוץ תקשורת היחידי שיש לי, אחת לכמה שעות, אני מסתכלת מה קורה בפייסבוק. שהמון מנטורים תפסיקו להתנצל העצמאים שהם מפרסמים את עצמם וכל מיני דברים כאלה, ואני אומרת איזה צחוק זה, אני מתחילת המלחמה גם נותנת, בוא נגיד ככה 80% מהזמן שלי בתרומה ובהתנדבות, וגם מתחילת המלחמה מפרסמת את הקורסים שלי ופותחת קורסים וכאילו ממשיכה כמעט, לא באותה עוצמה, אבל ממשיכה כהרגלי בהתאם מה שמרחיב לי את הלב. ואז מצד אחד אמרתי כל הכבוד שיש קול כזה שאומר שאנחנו צריכים להפסיק להתנצל על זה שאנחנו בוחרים גם להמשיך להרוויח כאן את החיים שלנו, להרוויח ולהרחיב ולהתרחב בחיים שלנו. אבל אז קיבלתי את המודעות הזאת שכשאת, להזכיר לכם שכשאתם בוחרות להמשיך את העסק שלכם מתוך פחד של הישרדות, אני מעדיפה שתחתמו דמי אבטלה. כאילו באמת, תחזרו להיות שכירות. אוקיי? שמעתם מה אמרתי עכשיו? מי קלט את מה שאמרתי עכשיו? אני, ואני שמחה שאני לא שם. אוקיי? כשמקור המוטיבציה שלך לצאת עכשיו, לפרסם את העסק שלך, הוא ממקום של פחד הישרדותי, עדיף שתפתחי, תחזיר את המפתחות, לכי תהיה שכירה בזמנים האלה. שתבינו, אני לא עושה שום דבר ממקום של הישרדות, אלא רק ממקום של מה יהיה תרומה שמרחיבה את העולם. כי ברגע שאת מאמינה לזה שאת צריכה לשרוד ואת צריכה לשלם שכר דירה, עכשיו שתבינו, בתוך עמי אני חיה, אני אחרי 3 חודשים שלא עבדתי, כי השקעתי באנרגיה שלי להיות בטראסט, באמון, במודעות שמביאה, כאילו, אני לא במצב יותר קל מבחינה כלכלית מכן. יש לי 5 בנות, יש לי משכנתה של 8,000 שקל בחודש,
אני מממנת עכשיו סלי תרומות מטורפים ובסיס, כאילו ארוחות שלמות, כאילו אני לא אשתף אתכם, בסדר? כאילו אני המון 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 במקום של לתת תרומות והתנדבות והכל, ועדיין אני אומרת לך שאין לי שום ספק שכשאני בוחרת להיות תרומה לעולם, התמורה תגיע. ומוכנה להיות במינוס, ואני במינוסים שלא הייתי הרבה זמן. קודם כל, תמיד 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 צריך לשאול לקראת כל בחירה שלך, מה מקור המוטיבציה שלך לבחור בזה. וכשמקור המוטיבציה שלך לעשות משהו, בא ממקום של אני צריכה להוכיח לעצמי שאני יכולה לשרוד את המציאות הזאת, או אני חייבת כי אין לי ברירה, עדיף שלא תעשי כלום. את רק עושה לעצמך נזק. תעזבי לרגע, תנשמי עמוק, תוסיפי פעולות מענגות שמרחיבות לך את הלב, אחרי שאת נרגעת, תשאלי, אוקיי, איך אני יכולה להיות תרומה למציאות הזאת? כי ברגע שאת מוכנה להיות תרומה לאחר, התמורה תגיע מהעולם כולו. והנה דוגמה קטנטונית, אוקיי? הרבה שנים, אתם יודעות שאני גם מורה לפונג שווי ולאסטרולוגיה סינית, וזה היה עיקר ההכנסה שלי והרווח שלי, מאז שאני בעולם השאלה, כבר 3 שנים ביקשו ממני לפתוח קורס של פונג שווי, 2 ומשהו 3, בסדר? עכשיו שתביני, זה קורסים שהייתי פותחת 1 ל-3 חודשים במשך 10 שנים, כאילו, זה היה הכיף שלי, ולא הכיב לי את הלב, אז לא פתחתי, אוקיי? לא פתחתי, הייתי נאמנה, למרות שבתכלס קורס אחד של פונג שווי זה כמו אולי 10 קורסים של שפת השאלה מבחינת הרווח שלי, בסדר? הקיצר, התחילה המלחמה, כן, סליחה, התחילה המלחמה, קיבלתי מודעות לתת לכם את המתנה הזאת של השיחות האלה, ולהקריא את הספר שלי במועדון קריאה, ורק הייתי מוכנה להיות תרומה, אוקיי? אז כבר יש קדר של אנשים שרוצים את עוד קורס של 5 המפתחות, שאני בכלל לא חשבתי על לפתוח כבר עוד אחד, וכבר יש אנשים שרוכשים את הספר הדיגיטלי שלי, אוקיי? אני מראה לכם שכאילו התמורה כבר מגיעה, והכי מרחיד שזה פשוט מטורף, לא לימדתי פונג שווי כבר, כמו שאמרתי, 3 שנים, ובשבת קיבלתי את המודעות ש... עכשיו אנשים, המון אנשים איבדו את ביתם וצריכים את הידע הזה, אני לא אוכל לספק את הצורך הזה לבד. וקיבלתי מודעות לפתוח קורס, יום שבת, הוצאתי פוסט אחד, זה קורס של 12,800 שקל, אוקיי? זה לא קורס זו. היום כבר יום שלישי, נרשמו 3. עכשיו זה משהו שלא, זה לא היה יכול לקרות, אם לא הייתי במודעות שהבחירה שאני בוחרת להביא את הקורס, זה לא כי אין לי כסף עכשיו, ואני צריכה להכניס פרנסה לבית שלי. הבחירה שלי לפתוח את הקורס מגיעה כדי להיות תרומה בעולם הזה, ואני יודעת שהתמורה תגיע. עכשיו, בשביל להיות ברמה כזו של טראסט, כל מה שאתם צריכות להיות, זה רק להתמיד בדבר אחד. רק לבחור בחירות שמרחיבות לך את הלב. ותמיד לשאול מה הבחירה הזאת תיצור. אם היא מרחיבה לך את הלב, תבחרי בה. מלכה, את יכולה להפסיק לזוז עם המצלמה? את עושה לי כאב ראש, סליחה. פשוט תשאירי את המצלמה ככה, או שתסגרי אותה כזה. כל הזמן זז לי מול העיניים וזה מקשה עליי להתרכז. סליחה, מלכה, סליחה. אוקיי, קלטתם את זה? אתם לא אמורות להפסיק ליצור את החיים שלכם. אם יש יוצר, יש יצירה. אתם כבר יצירה בעולם הזה. יצירה זה משהו שהוא ongoing process. זה intensive creative. אי אפשר לעצור את היצירה שלכם. אז תפסיקו לעצור את היצירה שלכם, כי אתם מאמינות שעכשיו אתם בהישרדות. מי קלטה את מה שאני אומרת עכשיו? אוקיי? אני, שרונה. כן. יש איזה עניין שכאילו ברור שאני איתך. הסביבה מדברת ומשדרת את זה כל הזמן, שזה... יעלי, who gives a shit? זה סימן שהכלי הזה של נקודת מבט מעניינת, הוא לא מספיק חזק אצלך. נכון. את יודעת כמה בקריירה שלי האשימו אותי, ומאשימים אותי, שאני שיווקית מדי, שאני רק רוצה למכור, שאני רק רוצה כסף, מי שעוקב אחרי שנים יודע שזה השיפוטים. התחלתי ללמוד גיטרה, כל הכבוד, יעל, אוקיי? זאת אומרת, כאילו, עכשיו מי שמכיר אותי ואת מכירה אותי, שאני כאילו
אני נותנת את כל מה שיש לי, באמת. אז נכון, אני מבקשת כסף על קורס 5 המפתחות, אבל כל היתר, הכל בחינם. וזה עוד היה לפני המלחמה, זה לא בטח המלחמה, נכון? אתם יודעים את זה. אז אני יודעת מי אני. אני יודעת מי אני. ושיקפוץ העולם ואחותו עם כל השיפוטים האלה, כי זה אומר שברגע שהם בהתנגדות לעוצמה של האני שלי, הם מתנגדים לעוצמה שלהם. זה הכל. אני מדברת, שרונה, על זה שבכל מקום מדברים, יא, אין כסף לאנשים, אנשים לא עובדים, אין כסף לאנשים. איזה נקודת מבט את בוחרת? של הקורבן של המציאות הזאת, או של זו שיוצרת את המציאות הזאת? יוצרת. יפה. עכשיו, זה לא אומר שאי אפשר לעשות הנחות, אוקיי? לדוגמה, אני מכריזה קבל עם ועדה, שאם יגיעו אנשים מהעוטף, שאיבדו את ביתם וירצו ללמוד את הידע הזה, הם לא ישלמו כמוכם, אוקיי? אז זה לא אומר שלגופו של עניין, את לא יכולה לשקול, לשאול את השאלה, כמה כסף יהיה לי כיף לקבל כאן, כל מה שלימדתי אותך, יעל, אני לא רוצה לחשוף את זה פה, כי זה לא יהיה עדיף, בסדר? אבל כן. את צריכה להפסיק להתנצל על זה שאת בוחרת לחיות. יש? כן, תודה. מהעבר הבא. אז בנימה אופטימית זו, בזכות בקשות של מלא אנשים, ייפתח עוד קורס של 5 המפתחות, המחזור ה-16, בימי ראשון, מ-9 עד 1, בשלישי לדצמבר, עוד חודש. אני כרגע באמצע קורס, אני אפילו לא יכולה לחשוב על הקורס הזה, אבל היום זה הרחיב לי את הלב לעדכן שיהיה קורס חדש, מלהיב, יש עכשיו 7 בנות שאפות, ממש ככה, סך הכל עברו 2 מפתחות, המציאות והמיינד, וכבר לרובן החיים השתנו, מ-0 ל-180, יש להם עוד 3 מפתחות לגוף, לסקס ולכסף, אז יש עוד קורס חדש שיפתח בשלישי לדצמבר, אם אתם מכירות חברות וחברים שזה יכול להיות תרומה להם או לכם, אם לא עברתם את הקורס הזה, מוזמנות באהבה. גם בנושא של כסף אנחנו נמצא את הדרך להקל עליכם, וגם נפתח קורס של פונג שווי לראשונה אחרי כמעט 3 שנים. ב-28 לנובמבר, בימי שלישי, מ-9 עד 2, מי שרוצה מוזמן. רחלי, דברי איתי בפרטי. בסדר? אז תודה רבה לכם שהייתם כאן הערב. אני מקווה שהרחבתי את עולמכם לבחור להיות העוצמה שאתם כבר יותר. ובואו נסיים עם משפט אחד שמי שכן רוצה לשתף כאן, הכל אצלי זה בבוקר. הקורס של המפתחות זה מ-9 עד 1, הקורס של הפונג שווי זה מ-9 עד 2, אריאלה שמת לב כבקשתך, אוקיי? תודה לאריאלה שכבר בחרה להצטרף לקורס הפונג שווי, כל הכבוד. מה רציתי להגיד? סידה לדרך. מכל מה ששמעתם בכלים שקיבלתם היום במפגש, מה את בוחרת לקחת ולתרגל, כדי לאמן את השריר של ההתרחבות שלך, של הטראסט שלך. מה אתם בוחרות לקחת מהמפגש הזה? אני מאוד אוהבת, וזה מה שזה. חבודה. זה מאוד חזק בשבילי, בגלל שגם אני מזהה כל מיני חולשות מהעבר שאני סוחבת אותם עד היום. רגע, תעצרי, ועדיין... אסתר, אסתר, אסתר. זה לא חולשות מהעבר. זה מקומות בעבר שהתנגדת לעוצמה שלך, אוקיי? מקומות מעבר שהתנגדתי לעוצמה שלהם. יפה. ויש לי לשתף שלך, אותך. שלך, שלך, שלך. שלי, הנה, את רואה, אני עדיין מדשדשת וזה, אבל אני מתאמנת. בואי לקורס, בואי. כן. בתחילת המלחמה, שאני הייתי נחשבת לסופר הפחדנית והחרדתית, זה היה מין דבר שליווה אותי הרבה שנים, ומדי פעם הוא רוצה לצוץ. אמרתי בתחילת המלחמה לבעלי, שהוא מכיר אותי לא מכיר את העוצמות שלי כנראה מספיק, שלא הסכמתי להראות לו. הוא מכיר, אבל את נתת לו תפקיד להנמיך אותך. אז גם את, כי את לא עמדת לעוצמות שלך. וואי, כמה שצודק. בואי נדבר אמת ותפסיקו לדבר שקר, אוקיי? ואז אמרתי לו, הולך להיות מאוד מעניין פה.
וואו, חשבתי, וואו, זה אני, זה מדהים, אני מדהימה. באמת. מה עוד אפשרי, ואני... אני לא מכירה את עצמי ככה, ופתאום אהבתי את עצמי ככה, ואני יודעת שזה ממך, שלקחתי את הגל, אז תודה. לאהבה רבה רבה, ותראי מה דבר אחד קטן כבר יצר בחייך, מוזמנת כמובן לקבל את כל חמשת המפתחות, אחרי זה את לא תוכלי לחשוב כמו שהיית, והחיים יעשו לך כלים, ראי וזהרת, אוקיי? עכשיו לכל מי שיש קושי כלכלי, אני אומרת, ואני לא עושה את זה לכל אחד, כי אתם המיוחדים, לא כי זאת הבחירה שלי, למי שאין כסף עכשיו וקשה לו, זה בסדר, אוקיי? אתם משלמים סכום סמלי בתחילת הקורס, כל תפיסת המציאות שלכם משתנה תוך 5 שבועות מתוכנתות ומתוכנתים מחדש, ואחר כך אנחנו נדבר על הסכם תשלומים, בסדר? אין אצלי הנחות, אבל אני בהחלט מאפשרת לעשות את הכל הרבה יותר קל. אז אם מרחיב לכם את הלב להצטרף אליי ולקבל את השפה הזאת כבר די, מספיק עם הפתטיות, אין זמן אחר חוץ מעכשיו, וברגע שאת משקיעה בהתרחבות שלך, זה רק הולך ומתרחב, לא רק לך, אלא לכל מי שנמצא סביבך, בסדר? אז הנה קיבלתם. לוקחת להתאמן ולהתרחב מעבר לכאב. מעולה, כל הכבוד לכם. תודה רבה לאסתר, אני יודעת שאת עוקבת אחרי הרבה זמן, תודה, תודה, תודה. כן, עוד. שרונה, כן. אני לוקחת כל פעם מוסיפה את העוצמה, כן. והתהליכים שאני קיבלתי ממך ואני משחקת איתם כל יום, אני עושה את זה בעבור כל עם ישראל, בעבור כל הצבא שלנו, ואיזה כיף, תודה, מאמי. היום הייתה אצלי רייזי בזכותך, תודה רבה. די! כן, באה לקנות את הספר, פעם ראשונה נסע מי, לבוא אליי לקחת לקנות את הספר, ולפגוש אותי, את האנרגיה שלי. מה אפשרי שיהיה טוב מזה? אז תודה רבה, אתם שגרירות נפלאות, ואתם יודעות ש... כאילו נכון, אני כן, אני לא הולכת להתנצל על זה, אני מרוויחה מזה כסף, ודרך הכסף שאני מרוויחה, אני יכולה להיות תרומה גדולה יותר לכם. על יד זה, אני מבקשת שתשימו לב, שברגע שאתם מוכנות להמליץ לאנשים אחרים לקבל את השפה הזאת, אתם תרומה מטורפת ביחד איתי, ואתם עוזרים לי, זה הבחירה שלי, לשנות את השפה העולמית, אני יודעת שאני מגלומנית, אני לא אומרת רק לשנות את השפה של כל העם היהודי, עכשיו כבר אני כבר את כל העולם, אז אתם עוזרות לי להפוך את זה ליותר מהר ויותר קל, אוקיי? אז וגם הרווחים יגיעו אליכם, אל תדאגו. אז עוד משהו מישהי רוצה לשתף אותי, מה היא בחרה לקחת מהמפגש היום? אוקיי. לבחור משהו יותר יקליל אותי, יעשה לי קלילות. יפה, ייצור יותר קלילות, כי יעשה, את בדפוס של לעשות בהוכחה. עכשיו, שימי לב, המילה בחירה, אם משחקים עם האותיות שלה, כן? זה הרחבה, כן? להרחיב. כשאת בוחרת בחירה מרחיבה, אם נשחק עוד פעם עם האותיות, את תקבלי את המילה חיבור. בחירה, לבחור, בחירה, הרחבה, חיבור. החיבור הוא בשני ממדים. א', זה אוטומטית מחבר אותך לאמת שלך ולחוסן שלך, ככל שאת ביותר בבחירות מרחיבות. והשלב הבא שאת לא רואה, ברגע שאת משדרת תדר קוהרנטי בין הפנים ובין החוץ שלך החוצה, אז זה גם מחבר את הבחירות שלך אלייך יותר מהר. זאת אומרת, את לא אפילו מבינה, לא, אין, זה מעבר להבנה הליניארית והאיטית של המיינד, מה הבחירה הזאת עוד יכולה ליצור בחיים שלך, כשאת שמה את הפוקוס עכשיו רק על בחירות שמרחיבות לך את הלב. ככה פשוט. לא, מרחיב. הייתה לי בחירה היום ללכת להתנדב אחרי הים עם ילדים, עם תינוקות במלון, כאילו ממש בחרתי את זה חשבתי, בחרתי, ואז מצאתי שם פדיקוריסטית שבדיוק הייתי צריכה ולא היה לי. תקשיבי, אין, מה אפשרי יותר כאן? אז רק תורידי את המילה חשבתי, כי לא חשבת. שאל שאלה, כבר היית מרחב ובחרת בחירה מרחיבה. אנחנו לא חושבות. המחשבות מצמצמות אותנו למה שכבר הכרנו. אם אנחנו רוצות ליצור מציאות כאן שהיא מעתיד ולא מעבר, אנחנו רק צריכות לשאול שאלה, מה הבחירה הזאת תיצור? ולבחור רק בחירה שמרחיבה לנו את הלב, ככה פשוט. ואם זה פשוט מדי עבורכם הדרך שלי, תתגברו על זה, מה אכפת לי? תמשיכו לחיות חיים מורכבים, אני חיה חיים פשוטים.
אוקיי? מי איתי לחיות חיים פשוטים יותר? אז שיהיה לכולנו לילה טוב, והמשך הערב או מחר, תלוי בכמה הדהוד הראש שלי ידבר איתי היום, אני אשלח לכם גם את ההקלטה. תזכרו שבלינק שאני שמה לכם, זה רק שורה אחת של לינק, יש גם מידע על קורס פונג שווי, גם המידע על חמשת המפתחות, גם את ההקלטות של 16 המפגשים הקודמים שלנו, בחינם לגמרי, אוקיי? לדעתי זה מפגש 18, לא ש... היום זה 18 אפילו, בואו. לדעתי זה 18, אם אני הסתכלתי נכון ב... אם היום זה, איזה יום היום אנחנו ללחימה? כי צריך להוריד שישי שבת, ואז אנחנו יודעים, זה 5. קיצר, מה זה משנה? הוא גיב זה שיט המספרים, בסדר? אבל תודה רבה, 18. אני כאן, כרגע מרחיב אותי להמשיך גם מחר, אז אני אשמח אם תצטרפו אליי ותזמינו חברים וחברות להיות איתנו גם מחר בשמונה בערב. להתראות. תודה רבה. תודה רבה, לילה טוב. תודה לכן ועליכן.